שם יחוד, קודשה ברכוש שכינתך. בדחיל אורחים ואורחים דחינו. לחדש שם יהודה בבבל, ביחודה שלים בשם כל ישראל. הנה אנחנו באים לשורר בכל נעים שיר השירים, לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעורר אב הדודים ביחודה שלי. ירושלים בצבאות אור האלות השדה.
שושנה דיל ססונך שושנה נשקים על הקרמים נראה
התברכה הגפן, פיתח עשם הדר, הן את זוהר רימונים שם, את הלך, שם עולו תחת ראשי, בנות החבקני, שבעתי אתכם בנות ירושלים, מה תעירו, מה תעוררו את האהבה, עד שתחפץ מזאת. עולה מן המדבר, מתרפקת על דודה, תחת התפוח עוררתיך, שמה חיבלתך אימך, שמה חיבלה ילדתך, סימניך חותם על ליבך, כך חותם על זרועך, כי עזה חמה ותאהבה, קשה חשאול קנאה, רשפיה רשפש, שלהבת ימיים רבים, לא יוכלו לחבות את האהבה ונרות, לא ישטפו, האם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוז לו, היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך שמירים, ברך דודי, מלך עלי צביעו, לאופר היליף, על הרבה וסמים, היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך השמירים. ריבון כל העולמים, ירצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, שבזכות שיר השירים אשר קראנו ולמד, קודש קודשים, שתהא שעה זו, שעת רחמים, שעת הקשבה, שעת האזנה, שעת רצון, שעת בשורות טובות, שעת נחמה, שעת ניגונים, שעת שלום, שעת עוד. רחה ותענה, נעתיר לך ועתר לנו, ותהיה עם לבבינו ועם רפינו בעת מחשבותינו, ועם ידינו בעת עבדינו, ותשלח ברכה, הצלחה והרווחה בכל מעשה ידינו, ומאפר עוניינו תקימנו, ומאשפות דלותנו תרוממנו, את השיר שכינתך לעיר קודשך במהרה בימינו אמן. עמוד 13. Yeah.
שלום, שבת בארץ ישראל, שבת בירושלים הקודש. וגם השבת הראשונה לחודש כסלב, חודש של אור, חודש של ניסים, חודש של בשורות טובות בעזרת השם, וזאת גם פרשת תולדות, שהיא פרשה של ברכות. היא אומרת שאפשר לברך. זאת אחת הפרשות הכי חשובות. המלבים אומר דבר מדהים. הוא אומר שעשיו שואל את אבא שלו, הוא אומר לו, מה יש לך? רק ברכה אחת. ברכני גם אני אביא. הוא אומר לו, לא יכול להיות שיש רק ברכה בעולם אחת. חייבות להיות כמה, זה חייב. בכלל תחשבו שהתורה מתחילה בבית מלשון ברכה מלשון שניים. שאין אחת, יש תמיד הרבה. תמיד. שאנחנו אפילו מברכים ואומרים שבת שלום, שזה כבר שתי ברכות. אין שבת בלי שלום. זה רק ביחד הולך הדבר הזה. ואני עכשיו מגיעה ישר מהצעדה של המשפחות של החטופים, ותוך כדי, בדרך לכאן, כשעוד החלפתי בין כיסוי ראש שחור ללבן, שאני ארגיש שבת שלום, תוך כדי כתבתי לחיילות ולחיילים שלנו, ואמרתי לעצמי, לא יכול להיות שיש ברכה אחת, יש הרבה. יש לכולם, יש מספיק ברכה. אז בשבת הזאת אנחנו הברכה שלנו, יש את הזכות לשבת פה, בצד הדס, המופלאה, המהירה, ולצד מריה, המופלא והמאיר, ועם אנשים שיש להם אור בלב, שאנחנו הנס ואנחנו הפח ואנחנו השמן. ולנו יש ברכה ועוד ברכה, ושבת ושלום. אז אני מזמינה את כולן כמה דקות, להניח רגע את הרגליים על אדמת הארץ הזאת, להניח את הלב, את כל התקוות, את כל התפילות, בתוך השמיים הגדולים, הארץ הזאת שמגיעה לכל מקום, מגיעה גם למקום שנמצאים בו מתחת לאדמה חטופות וחטופים. מגיעה לכל מקום, מגיעה למקום שבו נמצאים החיילים, החכמים שלנו, מגיעה לכל מקום, למפונים, לניצולים, לילדים, לכל מקום שלהם כשהם מפוחדים. והשמיים הגדולים האלה שמכסים על כולם, שהם סוכת שלום, שפורסים עלינו סוכת שלום. וברכה ועוד ברכה. ואנחנו רגע ניקח כמה דקות למשפחות שצועדות עכשיו אלינו. הן בדרך אלינו, הן מחר יגיעו אלינו. והן צריכות אותנו, והן צריכות את התפילות שלנו. אנחנו פה בשביל להתפלל בשבילם, ללכת איתם. גם אנחנו הולכים איתם עכשיו בצעדה. אנחנו תומכים בהם עכשיו בצעדה. אנחנו מתפללים איתם עכשיו בצעדה. ומתפללים ותומכים בחיילות, בחיילים, מקהילת ציון, במשפחות שלנו שמתגעגעות אליהם. בכל האנשים, בכל מקום שהם שצריכים ברכה ועוד ברכה, ואין אחת, יש כמה. אנחנו מתפללים ואנחנו מברכים. בשמחם אלוהים, כשרה מוכר אחרי גליה, ואיכן יוכים לשם. וברככם, אדוני, וישמלכם. יאר אדוני פניו אליכם ויחונכם. עשה אדוני פניו אליכם וישם לכם שלום. בכל מקום שאתם אנחנו שולחים אליכם עכשיו נרות שבת. בכל מקום שאתם אנחנו עוטפים אתכם עכשיו בעיטוף של שבת. אנחנו שולחים אליכם כוח. ואנחנו שולחות אליכם תפילה. וכל הכוח שנשאר לנו בלב אנחנו שולחים אותו שיהיה אצלכם, שיעטוף אתכם, שישמור עליכם, שיברך אתכם ברכה ועוד ברכה. ואנחנו ניקח את הדקות הקרובות כדי פשוט לשבת איתם בכל מקום שהם, ולהיות אור שבת שלהם, להיות נרות השבת שלהם איפה שהם, להיות שבת ולהיות שלום, ולברך אותם באור ובכוח ובנס ובשמירה. אנחנו עכשיו כל התפילה יושבים בצידם והולכים איתם ושולחים להם מכל הכוח, מכל הלב שלהם, ברכה ושמירה ותקווה ותפילה עד בלידן. ניקח כמה דקות שקטות, בתוך קולות של ילדים, בתוך קולות של חיים, בתוך השבת שנכנסת, בתוך הלב שמתפלל ומבקש, נשב איתם, נהיה ידידי הנפש שלהם, נשלח להם את הנפש שלנו, וניפגש בעוד כמה רגעים, אחרי שנכוון את עצמנו, כל אחד בשקט לעצמה לעצמו, בעמוד 19, ניפגש בידיד נפש.
לחשוב לראות פני שבת פנים חדשות בור התפוחים יום מנוחים גדולים חינצו אליך יגמור שנותחו עוד בשבתו אז יעלו סדאי לחומרה Hashem.
שומר נפשות חסידה מיד רשעים יצילם. זרוע לצדיק, ישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, הודו לזכר קודשו, מזמור שירו לאדוני שיר חדש. ירעם הים ומלואו, תבל ואוש ועברה, נרות עם חרוך אף יחד ערים ירנן. לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ, לשפוט תבל וצדק ועמי במשרים.
גם לאורי היקר והאהוב שיצא הביתה לשבת, כמה טוב לראות אותך. ואני בטוחה שיש עוד הרבה מאוד לוחמים שלנו, לוחמי ישראל, שנמצאים פה איתנו ויצאו לשבת, ואנחנו רוצים לשלוח לכם כוח ולבקש רק תאכלו ותשנו ותשמרו על עצמכם מאוד. יש גם לוחמים ששומעים אותנו רחוק במקומות אחרים, שומעים אותנו דרך השידור השבת, השומר שבת, ואנחנו שולחים לכם אהבה גדולה ותמיכה ושמירה וברכה ואהבה עד בלידי, וגם למשפחות שלכם. ואני רוצה לומר שבת שלום לכולנו, שאנחנו כאן, שאנחנו נמצאים פה כדי להיות באמת שמירה של אהבה ושמירה של אור בשבת כזאת בעזרת השם. אני באמת באה ישר מהצעדה, ואני מרגישה שאני עדיין צועדת. אני ממש מרגישה ש... ואני בטוחה שאני לא היחידה, שאנחנו הרבה מאוד כולנו צועדים והולכים בשבת הזאת עם המשפחות ומתפללים איתם על החטופות והחטופים, לעשות כל מה שאפשר, הכל, כדי להחזיר אותם בעזרת השם הביתה. ואנחנו גם הולכים וצועדים עם החיילות ועם החיילים, להיות לצידם, להיות מלאכי השלום שלהם. מלאכי שלום זה לא מילים, מלאכי שלום זה נוכחות, ולדעת שמי שזכה לשבת פה בתפילה הוא מלאכי שלום. ואנחנו אחר כך כל השבת נהיה מלאכי השלום שלהם גם מרחוק. אנחנו ממש יכולים. הרבה שנים שאלתי את עצמי, למה באמת המים נברא האור בעולם? שומעים שהוא נברא גם פעם אחת ביום ראשון ועוד פעם אחת ביום הרביעי. השבוע חשבתי על זה ואמרתי שסוף סוף אני מבינה שפעם אחת הוא נברא מלמעלה ונתנו השמיים והארץ, שבאמת הוא מגיע מגבוה. הוא מזכיר לנו עולם גבוה ונשגב וטוב וזך וצלול וטהור, שאסור אף פעם לאבד בו אמון. יהודים יודעים לשמור עליו מדור לדור תמיד. זה הכוח שלנו, זה נצח, זה חופש. אף אחד לא יכול להרוג או לעצור את הכוח הזה. אבל גם יש לנו כוח מיוחד שאנחנו יודעים להצמיח אור מהאדמה, שפעם שנייה זה הצמחת אור מהאדמה, וזה דבר מאוד גדול. בשבת הזאת שמזכירה לנו, מותרת לנו, מדברת על הרבה נושאים, אבל ביניהם גם על ברכה וגם על באר, ומספרת לנו שבארות זה אור מהאדמה. אפשר להביא אותו מבפנים. אדמה זה אומר שבשביל שהאור הזה יהיה זה כמו יהלומים. לא יהיה אור כזה אם לא נרד פנימה, כמו למקום שיש בו חושך, למקום שיש בו קליטה קשה. וצריך להגיע למקום הזה ושם לחצוב בורות נשברים. שפת אמת אומר שיש שלושה תנאים להביא אור באר, באר זה אור מאדמה. זה המשמעות של המילה באר. איך אפשר להביא את הדברים הללו, את האור הזה מאדמה? אומר שלושה תנאים. דבר ראשון, צריך לרדת לאדמה. צריך. זה לא רק החיילים, זה גם אנחנו. דבר שני, צריך לדעת לקרוא לזה בשם האמיתי. צריך לדעת לקרוא לזה כשזה עסק, צריך לדעת לקרוא לזה כשזה סכנה, וצריך לדעת שאנחנו בסוף לא נוותר ונקרא לזה רחובות לבאר השלישית. בשביל זה באנו לאדמה הזאת. בשביל זה באנו. וזה מה שגם נעשה בעזרת השם. והדבר השלישי שהוא אומר, דבר גדול. הוא אומר שבעצם האבות והאמרות שלנו הם אילנים.
שנעמדו בכל מקום בארץ הזאת, שבו נמצאה בעיר. והם מלמדים אותנו מה זה אמונה, ומול כל החושך, ומול כל המלחמה, ומול כל הדאגה, ומול כל התפילה והעשייה על החטופות והחטופים. בכל מקום שיש אילן, זה סימן שיש שם גם בור וגם בעיר. זה סימן שאפשר למצוא במקום הזה אור מהאדמה. הוא אומר, תדעו לכם, שאברהם אבינו כשהוא נעמד והיה אילן גדול, הוא בעצם אמר, אני עומד פה במקום הזה כדי להגיד לכם שהמקום הזה הוא קשה, ויש בו בור, ויש בו אדמה וחושך. תדעו לכם שאני עומד במקום הזה כי יש בעולם הזה גם עסק וגם סתנה, וגם יצחק יגיד את זה, וגם יעקב יגיד את זה, וכל אבות וכל אמהות. אבל אני עומד פה כי פה מצאתי אור, כי פה עשיתי אור, כי פה הענקתי לעולם אור, כי פה נלחמתי על האור, ואני עומד פה כמו אילן גדול. ובעצם מעל כל האילנות האלה עומדת התורה שהיא עץ חיים למחזיקים בה, ובכל מקום שהיא עומדת והיא נצחית, היא אומרת, אל תדעי, יש פה בין. ואנחנו, כל אחד מאיתנו, אנחנו לא רק מלאכי שלום, כל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו אילנות. אנחנו אילנה דחיים. אנחנו אילנות של חיים. אנחנו צריכים עכשיו לעמוד עמוק על האדמה הזאת, ולהגיד, יש פה אדמה, ויש בו כאב, ויש בו חושך, ויש פה עסק, ויש פה סתנה. אבל אני עומדת פה חזק וברור, כי אני גם יודעת שאני אעשה פה אור. אנחנו עושים פה אור, ואנחנו מחזיקים אותו. זאת אומרת שנרות שבת זה לא רק הנרות, זה אנחנו. אנחנו נרות שבת. והאור מהאדמה הוא עובר דרכנו, והוא מאיר דרכנו. זאת אומרת שנס פך השמן, אי אפשר להדליק את החנוכיה עד שאנחנו לא נביא את השמן בעצמנו, עד שהוא לא יעבור דרכנו, ואנחנו נאיר, ואנחנו נהיה חנוכיה. לקראת חנוכה אני מזמינה את כל מי שיושבות פה ויושבים פה, להיות אור, להיות מלאכי שלום, להיות אילנות של חיים. זה התפקיד שלנו למען החיילות והחיילים, שהם יסתכלו, ירימו את הראש ואת המבט, ויראו, וואי, יש כל כך הרבה אילנות. יש פה יער, עץ חיים מן המחזיקים, וזה יער, זה לא עץ אחד. ואנחנו רואים אותו, הוא פה. זה כל העם היהודי, זה כל מדינת ישראל, זה כל האנשים שנמצאים פה. ואנחנו רואים את האור, ואנחנו רואים את האור של השבת. והאור של השבת נותן לנו כוח, ובשבילו אנחנו עוברים דרך הבורות הללו, דרך המנהרות שלנו, כדי לאסוף פה אור. וזה התפקיד שלנו. אנחנו ממש, יש את הפסל החירות בארצות הברית, ויש נרות שבת פה בישראל. ואנחנו נרות שבת, ואנחנו צריכים לעמוד חזק מאוד לעשות את הדבר הזה, ולא נצליח להדליק חנוכיות של חנוכה, אם אנחנו לא בכל מקום בארץ הזאת נעמוד מעל פח השמן שתמון מתחתנו, ונדליק את הנרות, ונראה את הבארות, ונהיה אילנות. בשבוע הזה קרה דבר מאוד מאוד גדול. אחד הדברים החשובים שקרו, היו הרבה מאוד, הרבה חסדים, הרבה מנהיגים, נפרדנו מהרבה מאוד מנהיגות ומנהיגים שהם אור ושהוא לא יכפה, והיו הרבה דברים קשים שכולנו עברנו. אלה רגעים שאנחנו צריכים אור של מנהיגים. אחד הדברים היפים שקרו השבוע זה שהתנועה הרפורמית לא ויתרה וקיימה את ההסמכה שלה לרבנות, והסמיכה את הרבות והרבנים שלה לשנה הזו. ואחת הרבות שלה היא חברה יקרה שלנו בפעילת ציון, שיצאה בלי שידע מה יקרה במדינה שלנו, במדינת ישראל האהובה שלנו, לשליחות רחוק בארצות הברית. אבל ברגע שהיא שמעה מה קורה במדינת ישראל, היא מיד רצה לכאן, ודאגה להיות פה, ולהאיר פה, ולעשות פה חסד, ולעשות פה ערבות, ולעשות פה תקווה וטוב. והשבוע קיבלה הסמכה מהתנועה הרפורמית. ואני רוצה לברך את עם ישראל, ומנהיגים של אילנה דחיים, של אילנים, אילנות של אור. אני רוצה להזמין את הרבה אילנה ללמד אותנו תורה לשבת הזאת, להכיר לנו ולהוסיף לנו אור לשבת הזאת, להיות האילנה דחיים שלנו. רגע לפני שהרבה אילנה תבוא אלינו, תהיה איתנו ותלמד אותנו, אני רוצה להזמין בסיום תפילת ערבית קצרה, להזמין את כל מי שרוצות ורוצים להישאר פה בסיום תפילת ערבית מהירה. אנחנו נוציא את ספר התורה, ואנחנו נתפלל פה לשלום החטופות והחטופים, ונאמר את שמותיהם כולם, ולשלום החיילות והחיילים, ולשלום
למי שרוצים ויכולים להישאר מוזמנות ומוזמנים, ומי שלא, כמה טוב שתלכו ותצאו לקראת קלה ותביאו שבת. ולכולם אני מאחלת שתהיה לכם שבת מתוקה, שתאירו, שתאכלו, שתשנו, שתשמחו, שתשלחו את התקווה הזאת לכל מקום, ותהיו אילנות מהירים בעזרת השם. שבת שלום. שבת שלום. קודם כל אני רוצה להגיד שזכיתי לדבר לפני הרבה אנשים בשלושה חודשים שלא הייתי פה, ואין מקום יותר מרגש בעולם לדבר בו מאשר קהילת ציון. אני ממש מרגישה שהלב שלי עוד רגע יוצא מהמקום. אני בוגרת שני בתי מדרש בזכות גדולה מאוד, אבל אני קודם כל ולפני הכל את תלמידה של הרבה קימן, תלמידת חיים, וקהילת ציון היא אור גדול בעולם. ואני רוצה לספר לכם קצת על עוד מאורות שיש בעולם, כדי שנרגיש ביחד. אני הרבה מכאן, ובשלושה החודשים האחרונים אני גם קצת משם. דברים שרואים מכאן לא רואים משם, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. אז אני לא יודעת מה מראים פה בטלוויזיה, מה שקורה שם. אז אני רוצה קצת לשתף אתכם. אני משרתת קהילה שנקראת קהילת אור עמי, שבבה יש הרבה אור, לא רק בשם, אלא גם במהות ובאנשים, שנמצאת ממש בסוף העולם מבחינתי. היא נמצאת בלוס אנג'לס, שזה פשוט בסוף העולם מערבה. כאילו כשנוסעים מפה זה ממש הכי מערבה מכאן. וכל הזמן אני מרגישה שהגוף שלי במערב והלב שלי במזרח, וזה ממש ממש פיזית נכון עליי בעת הזו. ואני רוצה לספר לכם שיהדות ארצות הברית פשוט עומדת איתן במדינת ישראל ועם העם שלנו, בכל דבר שרק אפשר. יוצאים לרחובות ומתפללים כל יום וכל ערב ותורמים כספים ועושים לפה רכבות אוויריות של משלחות סולידריות והולכים לפגוש אנשים ונשים ופשוט לשבת ביחד ולהתפלל ביחד ולשיר ביחד וכל הזמן, כל יום וכל היום באים אליי ושולחים לי הודעות ומיילים ושואלים אותי מה עוד אפשר, מה עוד צריך וזה ממש המהות של הקיום. ואני ממש רוצה שתיקחו את זה הביתה היום בערב ותדעו שכולנו ביחד בדבר הזה ושרק ביחד אפשר לצלוח את הדבר הזה שקרה לנו וקורה לנו ועוד יקרה לנו ואנחנו לא לבד, אנחנו ביחד ואנחנו נמשיך להיות ביחד כל יהדות העולם כולה וכל העולם עד שאנחנו נגיע לזמן של שלום. אנחנו פרשת תולדות ואני ממש מרגישה ש אנחנו בזמן הזה כותבים את התולדות שלנו מחדש. אנחנו כאילו כותבים את הקורות שלנו מחדש. וזה כל כך חשוב לקשור קשרים ולהרגיש את הביחד הזה. ואני הולכת הרבה בשישה שבועות האלה, ואני חושבת על הפסוק ממזמור תהילים, כ"ו א', לא ינום ולא ישן שומר ישראל. וממש שואלת את עצמי, מה זה אומר להיות שומר ישראל בעת הזו? כי זה אומר כל כך הרבה דברים. בראש ובראשונה, ממש לשמור פיזית, בגוף, יש לנו כל כך הרבה חיילים וחיילות שפרוסים בכל גבול אפשרי. אני נסעתי ככה בשבוע הזה המון המון בפשעי הארץ כדי להגיע לכמה שיותר מקומות. ופשוט ראיתי בכל מקום כל כך הרבה חיילים וחיילות, אז זה אולי הדבר הראשוני. אבל חברתנו הרבה איריס בונדי לימדה אותי השבוע, שכשאומרים עלינו שאנחנו עם קשה עורף, היא תרשה את זה מאוד יפה, ואמרה שזה קשה להיות בעורף. זאת המשמעות של קשה עורף, כי זה קשה בעורף. אז אני חושבת שכל אחד מאיתנו קצת בחזית וקצת בעורף. אז אם אנחנו בעורף, אז זה קשה להיות בעורף. ואם אני בעורף באמריקה, זה ממש ממש קשה להיות בעורף. ומי שבחזית, אז זה קשה מאוד להיות בחזית, גם פה וגם שם, וגם בכל מקום. אבל כל אחד מאיתנו הוא שומר ושומר את ישראל. וכל אחד מאיתנו לא נח ולא נח לרגע. וכל מה שאנחנו עושים, אנחנו קמים בבוקר, וכל מה שאנחנו עושים עד שאנחנו הולכים לישון, זה נקרא להיות שומר ישראל ושומר את ישראל בעת הזו. ואני הרבה מאוד מחפשת מילים. כי איך אפשר למצוא מילים ולתת פשר לכל הדבר הזה? ואני הולכת בדרך בשבועות האחרונים עם שתי נשים.
שנתנו מילים. זה שתי אנשים האלה שאתם בטח מכירים, אבל אני אחבר אותנו ביחד, שאולי גם אתם תלכו איתם קצת בדרך, ואולי המילים שלהם, כמו שנותנים לי כוח, תנתנו לכולם כוח. ויצא ככה ששתי האנשים הללו סיימו את החיים שלהם בחודש כסלו. שמצד אחד, זה החודש הכי חשוב בשנה. נכון? כי אנחנו ממש הולכים והימים נהיים יותר ויותר קצרים, ועוד מעט אנחנו נגיע ליום הקצר יותר בשנה וללילה הארוך יותר בשנה. אבל מצד שני, זה גם החודש של הכי הרבה אור, כי אנחנו, אחרי שזה יתקצר, אז זה יתחיל להיות הפוך, וזה יתחיל להתארך. ובעזרת השם, עם חודש כסלו, עם חנוכה, ועם כל החנוכיות שאנחנו נדליק פה, ובכל העולם, אנחנו נלך ונגביר את האור, ויתחלף החושך באור. כי ככה זה בעולם, אנחנו חייבים להבין את זה. אני רק רוצה לשתף אתכם ממש בכמה מילים קצרות. האישה הראשונה זאת אתי הילסון היקרה, שממש נפטרה בג' כסלו, בדיוק אתמול, לפני 80 שנה. והיא כתבה מילים מקודשות שנתנו לה כוח, ואני לא יודעת אם היא חשבה על זה, אני חושבת שהיא חשבה על זה, שהיא גם נתנה לעצמה, אבל לעולם, הרבה מאוד אור. והיא כתבה את זה ביומן כשהיא הייתה במחנה אסירים נאצי, וכך היא כותבת. תני לצער את כל המרחב וההגנה הנחוצים להם בתוכך. משום שאם כל אחד נישא את היגון שלו בכנות ובאומץ, הצער שכעת ממלא את העולם ישכח. יבוא יום בו נבנה עולם חדש, ועל כל פשע וכל זוועה חדשים יהיה עלינו לענות באהבה וטוב לב, מתוך כוחות שנשאב מתוכנו מעצמנו ופנימיותנו. כך היא כתבה, הייתה שומרת ישראל ממש. והיא לא זכתה לראות את העולם הטוב הזה שהיא חלמה, אבל היא האמינה עד הרגע האחרון שהעולם הזה יגיע. היא אף פעם לא הפסיקה להאמין. והאישה השנייה, קוראים לה רגינה יונס, והיא הייתה האישה הראשונה בעולם שהוסמכה להיות רבה בישראל, שזה מדהים. ב-1935 בגרמניה, כשאף אחד בכלל לא חלם שזה אפשרי, ולקח לה 5 שנים למצוא מישהו, אחד, שיסכים בכלל לתת לה את הכבוד הזה. אבל היא מצאה, והיא הייתה רבה של הקהילה היהודית בברלין, עד שלקחו אותה בהתחלה לטרזין ואחר כך לאושוויץ בירקנאו, וגם היא מצאה את מותה בסוף חודש כסלו. והיא כתבה ככה, ביומן שלה גם, באותם ימים חשוכים מאוד, בהם היא חיפשה אור. הגעתי למקצוע שלי מתוך תחושה דתית, כי אלוהים אינו מדכא אף אחד. אני מאמינה בהשוואת זכויות רוחנית, נפשית, מוסרית, מוחלטת והמלאה של כל בני האדם אשר נבראו על ידי אל צודק וטוב. עמנו היהודי נשתל על ידי אלוהים מתוך ההיסטוריה כעם ברוך. ולהיות ברוך על ידי אלוהים פירושו להעניק ברכה, חסד, נאמנות, לאן שלא מגיעים ובכל מצב בחיים. ענווה בפני אלוהים, אהבה אלטרואיסטית ומסורה לבריאותיו, שומרות על העולם, ותפקידו של ישראל היה ועודנו להקים עמודי יסוד כאלה בכל מקום בעולם. וגם היא לא זכתה, אבל גם היא הייתה שומרת ישראל. ואני ממש מרגישה שהמילים האלה שלה הם צבעה. לכל אחד מאיתנו ממש לאמץ, ויחד עם המילים האלה ועם המשמעות הזאת, להרבות אור בעולם. הדבר האחרון שאני רוצה לשתף זה בתוך התוהו והבוהו שאנחנו נמצאים בו עכשיו, חשוב לזכור שגם העולם שלנו נברא מתוך תוהו ובוהו. הוא לא נברא מתוך אור, הוא נברא מתוך חושך. אבל בסוף החושך הזה היה אור, ונוצר יש מאין. וזו אמונה ממש ממש חזקה שאני מחזיקה בה בימים האלה, ואני רוצה לשתף אותה איתכם. ואני ממש כל הזמן אומרת לעצמי שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. וגם עכשיו הוא נמצא איתנו, והוא מתייסר איתנו, והוא בוכה איתנו, והוא גם סומך עלינו שאנחנו בזכות האור ובזכות המעשים שלנו נביא שלום ונביא גאולה שכולנו כל כך צריכים בה. ואני לובשת היום את הצבעים האלה בכוונה. אתמול אנחנו נפרדנו מאישה מנהיגה, פשוט ענקית, ביביאן סילבר, שזכיתי איתה ללמוד קבוצה
קבוצת אנשים מאוד מאוד אמיצה, לפני 9 שנים בדיוק, בסוף קיץ של 2014, להקים תנועה לשלום, ואלה היו הצבעים שלנו, עדיין, לבן וכחול, דגל ישראל. וצעדנו בהמון צעדות, והגענו להמון מקומות, ואמרנו בכל מה שיש בנו שהשלום זאת הדרך האפשרית. ולמרות שביביה היקרה כבר לא איתנו, אנחנו עדיין מאמינים ומאמינות שהשלום זאת הדרך האפשרית. אז הדרך שאנחנו נרבה את האור ונגיע לבטחה, לחוף מבטחים, אז אנחנו נמשיך להילחם ולהיאבק על השלום. וזאת הדרך היחידה, להאמין שכל בני האדם נבראו בצלם, ולכולנו מגיע ביטחון, שלום והרבה מאוד אור. אז נמשיך להיות שומרים ושומרות בישראל, קודם כל בארץ ישראל, וגם מן הצד השני של האוקיינוס, גם במערב וגם במזרח, ובעזרת השם, בקרוב, כולם יחזרו הביתה, ואנחנו נהיה חזקים, ואנחנו נרבה אור בעולם ביחד. תודה על הזכות להיות פה היום. שבת שלום. כרצונו בו ימים
בלילה, ולא לאור מפני חושך, וחושך מפני לאור ולאור מפני לילה. אדוני המריב הרבים, אמן. אהבת עולם בית ישראל, המחבת, המחבת, תורה, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים אותנו לימדת. על כן, אדוני אלינו ושורנו וקומנו נשיר בחוקיך ונשמח ונעלוז, בדברי תלמוד תורתך ובמצוותיך וחוקותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהנה יום ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולם, אם ברוך אתה אדוני, אוהב את עמו ישראל. אדוני אלוהיכם, אמת. השכן שלחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נור. היי, תוסף אלה, אוסף אלה, על חוטיך הרוב, הנחלוק היה מפני משה, זה אליינו ואמרו, אדוני אלוהינו, חוטיך הרוב, הנחלוק היה מפני משה, זה אליינו ואמרו, ולמה, חיפת אדוני את יעקב, וחוגה לו מהחזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גל ישראל, נשכימנו. Yeah.
על מה דברך חיבותי להמליך מלכותי בחיי חון וביום חון ובחיי דחול בית ישראל בגלל מזמן קרי ומרוע ויתברך וישתבח ויתבר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה עד שמדי קודשה ולעילה מן כל ברכת ושירת תושבחת ויכול השמים וארץ וכל צבא סבינו מטובך ושמחינו בישועתך ותאר ליבנו לעבדך באמת והנחילינו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך ואינו חובה כל ישראל מקדש שמך ברוך אתה אדוני
השבת. מתקדל ומתקדש שמרבם. גם הדבר חיותי ואני נחמד חוטי וחריפון ויוריפון וחי לכל בית ישראל והגלה וזמן קרי ואימרו. יש מלאכות ואורך גם לבית. ודבר הכי טוב ושתבר ביתבר ביתבר מתנשא. ודבר ביתה ויתה לב שמודי קודשה. וכולי אלה מקביחת ושירת התושביחת ונחמת אדם אירן בעלמה ואימרו. נתקבל צלותיון ואותיון לכל בית ישראל קלת המוגונתי משמעיה ואימרו. ויש אדם הרבה מיד שמעיה וחיים עלינו על כל ישראל ואימרו. עושה שלום עם רומר ויעשה שלום עלינו על כל ישראל ואימרו. עלינו לשבח לאדון הכל. מזמינים את כולם, כל מי שרוצים, לבוא לכאן ולשאת תפילה לשלום החטופות והחטופים. מעלים עינת מפדיונו עובר על לא תעמוד אדם רעך. אין לך מצווה רבה כפדיון שבויים. ואומר רבי יוחנן בבבא בתרא, חרב קשה ממוות, רעב קשה מחרב, ושבי קשה מכולם. ואומר רבי יוסף קארו ביורד בהרי שנון ב', כל רגע שמאחר לפדות שבויים, הווה כאילו שופף דמים. בעבור שאנו וכל ישראל מתפללים ומתפללות בעבורם. הקדוש ברוך הוא יתמלא רחמים עליהם, ויוציאם מחושך בצל מוות ומוסרותיהם ינתק, וממצוקותיהם יושיעם, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם, ליישובם, לביתם, לשדותם, לשמחת עולם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, פדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם. ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה ונאמר אמן. משפחת אנגל ברט, הילדה יובל בת קרינה, הנערה מיקה בת קרינה ורונן, האימא קרינה בת סוניה והאבא רונן בן רוזמרי. משפחת אדר, יפה אדר והנכד תמיר בן יעל. משפחת מונדר, הילד אוהד בן קרן, אמו קרן בת רותי,
סבא, אברהם בן ליאת וסבתא רותי מונדל, משפחת ויינשטיין חגי, גדי חגי ובת זוגו ג'ובילין ויינשטיין, משפחת מצגר, יורם בן מרים ובת זוגו תמר מצגר, משפחת אצילי בניין, אביב בן תלמה, ליאת בת חיה, משפחת ביבס, התינוק כפיר בן שירי, הפעות אריאל בן שירי, ההורים שירי בת מרגית וירדן ביבס, בני הזוג ריצבסקי צנגאוור, מתן בן עינב ובת זוגו אילנה בת ססיליה, משפחת הורן, איתן בן יצחק ואחיו יאיר בן יצחק, משפחת יהלומי, הילד איתן בן בת שבע והאבא אוהד יהלומי, משפחת קציר, חנה קציר ובנה אלעד בן חנה, משפחת טאטי טרופנוב כהן, אירנה טאטי, ביתה ילנה בת אירנה, נכדה סשה אלכסנדר בן ילנה וחברתו ספיר בת אלי, משפחת אלגרנט דנצי, יצחק בן חנה וגיסו אלכסנדר בן אוקסנה, משפחת יעקב טל, הילד יגיל בן רננה גומת, הנער און אור בן רננה גומת, אביהם יאיר יעקב ובת זוגו מירב טל, משפחת אלוני דולב קוניו יהוד המורחבת, הפעוטה אמיליה בת דנה דניאל, אמא דנה דניאל בת רבקה, הפעוטה אמא בת שרון, אחותה תאומה יולי בת שרון, הוריהם שרון בת רבקה ואחים דוד בן סילביה, אריאל בן סילביה, בת זוגו ארבל בת יעל ואחיה דולב בן יעל, משפחת אשר כץ מוזס, הפעוטות רז בת דורון ואביב בת דורון ואימן דורון בת אפרת, אחיה רביד בן ירדנה, גדי משה מוזס, מרגלית ברטה מוזס, משפחת קלדרון, הילד ארז בן הדס, הנערה סהר בת הדס, אביהם עופר קלדרון, שני בת תמי, מאיה בת יהודית, ביצה בת לאה, אריה זלמנוביץ', עודד ליפשיץ, נילי מרגלית, עדינה בת עידה, חיים פרי, אמירם קופר, אופליה רויטמן, עדה סגי, סגי בקלחן, סאמר פואד אל תללקה מחורה, מנחל עוז, האחיות אליקים, אלה בת מעיין ואחותה דפנה בת מעיין, אלמה אברהם, ג'ושוע לויטו מולל מטנזניה, קלמנס פליקס מתנגה, עומרי בן ורוניקה אסתר, צחי בן דבורה, מקיבוץ בארי, משפחת הרן, הפעוטה יהל גני בת עדי, אחיה הילד נווה בן עדי, הוריהם טל בן ניצה, עדי בת שושן, וילדה נועם בת שרון, ואימה שרון בת רותי, הסבתא שושן בת רינה, משפחת שרעבי אנג'ל, הנער אופיר בן שרון, אבי חברתו יוסי בן חנה, אחיו אלי בן חנה, משפחת וייס, נוגה בת שירי, האימא שירי וייס והאבא אילן וייס, משפחת בן עמי, אוהד בן עמי, בת זוגו רז בן עמי, משפחת אור, הילדה אלמה בת יונת, אחיה הנער נועם בן יונת, אביהם דרור בן יובל ובן הדוד ליאם בן דנה, משפחת רותם שושני, הילדה הילה בת רעיה, אמא רעיה רותם, משפחת גת, ירדן רומן גת, גיסתה כרמל גת, הנער עמית בן טל, סהר ברוך, יהודית וייס, אופרה קידר, דרור כפלום, הילדה גלי בת ראומה, הילדה אמילי בת ליאת, רון בנימין, איתי בן אורית, מקיבוץ מגן, קייד פרחן אלקדי, מקיבוץ כיסופים, שלמה מנצור, מכפר עזה, משפחת ברמן, גלי בן טליה, ואחיו התאום זיו בן טליה, משפחת גולשטיין אלמוג, הילדים טל בן חן וגל בן חן, הנערה אגם בת חן ואימן חן בת שלומית, הפעוטה אביגן בת סמדר, יותם בן אירס, משפחת סגל קיף בן גלדיס ובת זוגתו אביבה בת בליאת, משפחת ברודס, הילדים אופרי בן הגר ואביחי, יובל בן הגר ואביחי, אוריה בן הגר ואביחי, ואימם הגר בת יעל ומשה, דורון בת סימונה, אלון בן דקלה, עמית בת מירה, אמילי בת אמנדה, ממיר יצחק, משפחת הר מרמן ליינברג, קלרה בת טניה, בן זוגה נורברטו לואיס הר, אחיה פרננדו שמעון בן טניה, אחותה גבריאלה בת טניה, אחייניתה מיה בת גבריאלה, טל חייני, ליאור בן מיכל, מקיבוץ מירים,
משפחת בוחצ'וב קירש, יגב בן אסתר, בת זוגו רימון בת אביטל, משפחת פרק בטלבול, חנה בת ג'סי ובנה נדב בן חנה. מהמסיבה ברעים, בני הזוג טולדנו, אליה טולדנו, מאיה בת קרן, בני הזוג אור ארגמני, אבינתן בן ביצה תרצה ונועה בת ליאורה, משפחת רגב, מאיה בת מירית ואיתי בן מירית, אביתר בן גליה, אורי בן עיניו, ענבר בת יפעת, אוריון הרננדס, עומר בן ניבה, שלומי בן רוזיטה, חנן בן ורד, מורן סטלה ינאי, עדן בת שירית, אליה בן סיגלית, עידן שטיבי, יצחק ברנקר, איתן אברהם בן אפרת, אלון בן עידית, יוסף חיים בן מרים, גיא בן דוריס, אלקנה בן מוחמה, עמית אסתר בת איילה, אוריאל בן נעמי, רום דן בן תמר, אלמוג מאיר בן אורית, שני בת מיכל, הירש בן פרל חנה ויונתן שמשון, רומי בת מרב, גיא גלבוע בן מרב, אלכסנדר בן אוקסנה, אור בן גאולה, אליקים שלמה בן אבישב, יונתן בן איילת, אלמוג בן מירה, בר בן ג'וליה, רון בן ג'וליה, עומר בן שלי, עופר נחשון בן רחל, סגב בן גלית, מקסים הרטי, אנדרי קוסלוב, מקיבוץ חולית, הנערה עיישה אלזיאדנה, אחיה חמזה אלזיאדנה, דילל אלזיאדנה, אביהם יוסוף חמיס אלזיאדנה, חיילים ומתנדבים, תומר בן ענת, לירי בת שירה, עידן בן יעל, קרינה בת אירה, אגם בת מרב, שקד בן סיגלית, איתי בן חגית, נעמה בת איילת, דניאלה בת אורלי, נמרוד כהן, תמיר בן חירות, דניאל שמעון בן שרון, רון בן מעיין, רן בן טליק, ניק בן קטיה, מתן בן מרים, שי לוינסון, נטפורן אונקנגו, אנוצ'ה אנקנגו, ג'ימי פצ'נו ליאנו גלנור, פרינה תמקלנג, פטאנוית תומרוסקי, מקס ירדין, אבת סוריאסרי, קיאטיסק פאטי, בונטם פנקונג, מר פונטנגורן, קומיקרית צ'ומבאווה, מני צ'יריצ'אט, ג'ושי ביפין, ג'ימי פרוק, מישל נוסביין, איתן לוי, מוחמד אל אטרש, אברה בן אגרש מנגסטו, קישם בן מנהל, אליזבת שורקוב. מי שדרך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ואימותינו שרה רבקה רחל ולאה, הוא ישיב את כל החטופים והחטופות במהרה בעזרת השם לחיק ביתם, והוא יברך את חיילי וחיילות צבא הגנה לישראל ואנשי ונשות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון עד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה, באוויר ובים. תיתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו נדבקים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה ותקופה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. יבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה והצלה ובעטרת ניצחון. ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם ולהושיע אתכם ולהביא חזרה הביתה את כל החטופות והחטופים, ונאמר אמן. Thank you.
גם האור מלמעלה וגם האור מלמטה, שתיתן לנו כוח, שתהיה שבת שלום, תאכלו אוכל טעים, תנסו לישון ולנוח, שבת שלום בעזרת השם.